שופטים ושוטרים, תשפ"ד. אני מודה שהייתי מעדיף שנקרא לפרשה באופן זמני שוטרים, עד שיהיו ראשי שופטים ושופטים הגונים יותר בארץ. יש בהם הגונים, לא כולם כמובן, אבל התורה היא נצחית, וכנראה שהאם הפרשה מכוון למצב המתוקן העתידי ולא המקולקל שיש כיום. זה בהמשך למה שנאמר בהקדמה לפרשת עקב, תשפ"ד. גדולים מעשי השם דרושים לכל חפציהם, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. לצערנו נוספו השבוע עוד כמעט מניין לנופלים, ובתוכם שוטרים. ראייתנו והשגותינו את המציאות מוגבלות, וידוע שמיתת צדיקים מכפרת על עם ישראל. לצערנו כנראה עם ישראל זקוק לכפרה זו, מי ייתן ועם ישראל, קודשא בריך הוא והשכינה ידעו בקרוב רק שמחה שלמה בעזרת השם, ושיפלו ויפגעו רק שונאי עם ישראל, שחרבם תבוא בליבם וקשתותם תישברנה, אני מוסיף עליהם לבדם בעזרת השם. זה ברור שרק נס מהקדוש ברוך הוא יכול להציל חטופים בחיים, ובכלל אותנו מעצמנו, אז אלוקים להצילני, השם לעזרתי חושה, לשמוע אנקת אסיר, לפתח בנט אמותה, ולתודה והודיה להשם על כל המציאות הניסית ועל כל כך הרבה ניסים שקורים כל יום, אנחנו יודעים ושלא יודעים, ולזכות עם ישראל ושוטריו, חייליו וכוחות הביטחון שלו, ולגאולה שלמה בחסד וברחמים. תקציר פרשת שופטים. מינוי שופטים ושוטרים בפריסה ארצית נכונה ועם כללי התנהגות ומצוות הינם תנאי בסיסי לקיום משפט צדק. המשך פירוט מצוות בעיר עבודה זרה ועוד מצוות וכללי המשפט על פי התורה. המלכת מלך, בשר ודם וחוקיו. כהנים ולוויים אינם מקבלים נחלה כמו שאר השבטים, אך הם מקבלים מתנות כהונה ולוויה. איסור כישוף, ניחוש וכדומה, טיפול בנביא שקר, הקצת 3 ערי מקלט לרוצח בשגגה, שמור מצוות השם ואז גבולך יורחב, ואז תקצה בהרחבה עוד 3 ערי מקלט, דין רוצח במזיד, השגת גבול, דיני עדים, הכנה למלחמה, לפני היציאה יש נאום מוטיבציה על ידי כהן משוח מלחמה, כללי מלחמה ושלום, ודיני עגלה ערופה כאשר מוציא מת שלא ידוע מי הרגו. נקודה למחשבה. ההבדל המעשי בין שופט לשוטר הוא ששופט מחליט ושוטר מבצע. גם מלך מחליט. מה לדעתכם ההבדל המעשי בין שופט למלך? זווית ראייה מעניינת של הספורנו בסוף. מנבואות אחרית הימים בפרשה. ואם ירחיב השם אלוקיך. כותב אור החיים הקדוש על מה שאמרו חז"ל במסכת סנהדרין, שהגאולה העתידה תהיה בעבודת השם מאהבה דווקא. הוא מרחיב שהדור ההוא אשר יעמוד בזה בימיו, יקיים השם את הבטחת נתינת 10 העממין, ויעמיד ביד ישראל את כל הטוב אשר הבטיח לתת לאבות. אפשר להגיד הרבה דברים על הדור שלנו, אבל לעשות סתם דברים מתוך הרגל ולא מתוך הבנה או הרגשה פנימית, לא מתאים לנו. כשעושים, עושים מאהבה. כלומר, מהבחינה הזאת, הדור שלנו מוכן לגאולה. לימדה התורה דרך ארץ מהפרשה. לבלתי רום לבבו מאחיו. איך מלך שמחליט במרכאות על כל דבר וגוזר גורלות של אנשים בהבל פיו, יכול להימנע מגאווה שמובילה להרבה מכשולים. כתבתי מחליט במרכאות, כי אנחנו יודעים שהחכם באדם, שלמה המלך, כותב במשלי, לב מלך ביד השם על כל אשר יחפוץ יתנו. כותב אור החיים הקדוש, הוא מצטט את פרקי אבות, שהתורה מלבשתו ענווה ויראה. כלומר, אדם העוסק בתורה זוכה לענווה וליראה. כמובן שצריך לזכור גם את תחילת המשנה, שאומרת, רבי מאיר אומר, כל העוסק בתורה לשמה זוכה לדברים הרבה. מדובר בעוסק לתורה לשמה, ולא לצרכים אחרים שלו. אז המלך שמצווה וכתב לו את משנה התורה הזאת, והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו, באמצעות קריאת התורה לא ירום לבבו. ותרשו לי להוסיף המחשה. כמו שאדם שפוגש את איינשטיין לא משוויץ מולו בצלש שהוא קיבל בכיתה ד' מהמורה למתמטיקה. אז להבדיל מיליוני הבדלות, כך גם אדם שקורא בתורה ומבין שיש בה עומק אינסופי של חוכמת השם, רצוי שלא ירים את החלק שאיתו הוא מריח בזוויות שמעבר ל-90 מעלות. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, וכתב לו את משנה התורה הזאת והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו. רש"י כותב שהיו למלך 2 ספרים, אחד בבית גנזיו והשני יוצא ונכנס עמו. דעת זקנים בעלי התוספות מביאים שמועה מעניינת שהיה תלוי עליו פיזית ספר תורה, למען הדיוק על זרועו, ולא, אל תחשבו על ספר התורה שראיתם בבית הכנסת,
מדובר רק ב10 הדיברות שהיו תלויות על זרועו, ונקרא ספר תורה, מכיוון שיש תרי"ג אותיות מאנוכי עד לרעך, כנגד תרי"ג מצוות. טיפ שני, ולא תיקח שוחד. הכלי יקר כותב ששוחד נקרא כך, כמו שאמרו חז"ל במסכת כתובות, כיוון שהוא חד. אחד הפירושים לחד הוא ששוחד חותך את הדין כמו חרב חדה, ועיוות הדין מביא חרב חדה לעולם, כמו שכתוב במסכת אבות, ובנוסף קלקול הדינים גורם השחתת הארץ. אז לסיכום, הטיית דין ושוחד עלולים להביא למלחמה, בסוגריים חרבות חדות הברזל, והשחתת הארץ, ראו איך הגליל נחרב. רפורמה משפטית מקווים שתועיל מאוד לבתי המשפט, אבל אולי גם למלחמה ולגליל, מי יודע, מתי נזכה, השם יודע. תשובה לנקודה למחשבה. ההבדל בין שופט למלך על פי הספורנו הוא שמלך מעביר את שרביט המלוכה לזרעו אחריו בניגוד לשופט. לצערנו כיום, בערכאה הכי גבוהה, השופטים בוחרים את ממשיכי דרכיהם. אמנם לא בנים פיזיולוגיים, אבל שותפיהם לדרך ולרעיונות. האם רק רם לבבם מאחיהם, עיוות שהתורה הזהירה ממנו לפני קרוב ל-3,350 שנה, או שהגאווה מביאה לעיוותים נוספים? ומה עם השבויים? ציון במשפט תיפדה ושבע בצדקה, פסוק מישעיה. אז בואו נתקן את מערכת המשפט וניתן צדקה. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.